הרוק'נ'רול של העסקים. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים. כן, אנחנו בפרק 60, זאת כבר ממש חגיגה. ויאללה, נגלוש ישר לנושא של האורחת המדהימה שיש לי כאן היום, שהיא גם חברה, תכף תגלו מי. אז ככה, זה התחיל באנטי-אייג'ינג, והמרוץ אחר הבוטוקס, הניתוחים, שינוי הגוף, הפנים, עד העלמת קמטים, total look, מה שנקרא. והשפעה על רעה או טובה, אנחנו נבדוק, השפעה על מיליוני נערות ונשים, ובעצם העברת מסר עקיף, אך ברור של חלילה, אל תזדקני, שומו שמיים. זה המשיך לאישה אחת, שיושבת כאן מולי, שדווקא מגיעה מעולם הדוגמנות והזוהר של שנות ה-80, ועל פניו אמורה לחיות את האנטי-אייג'ינג הזה, ופשוט יום אחד קיבלה תקריזה על כל האנטי הזה, והיא החליטה שהיא הולכת על אנטי-אייג'ינג. ואז זה הפך למה ללכת על האנטי? למה לא ללכת על החיובי? הרי אנטי זה מינוס, ומינוס זה פלוס, אז מאנטי-אייג'ינג יצא פרו-אייג'ינג. כי את, סמדר, באמת חיה את זה במלוא רמ"ח איברייך, ואת משפיעה על עשרות ומאות ואלפי נשים בארץ ובעולם, לאהוב את עצמן באופן טבעי. אז יש לי את הכבוד לארח את סמדר גנזי, אתם כבר רואים אותה במצלמה, מובילת תנועת פרו-אייג'ינג בישראל, בעלת סוכנות הדוגמנות, פרו-אייג'ינג מודלס, ואם תרצו לדעת עוד, אז דוגמנית מצליחה בשנות ה-80. אי אפשר לשכוח אותך, כאילו היית הג'ינג'ית, הדוגמנית הג'ינג'ית היחידה המטולטלת עם החיוך הענק הזה. את גם שחקנית בוגרת מהסטודיו של יורם לוינשטיין, שהתארח פה גם בקרוב. אולי הייתי מאחדת את שניכם. בשמחה. ואפילו מורה לחינוך גופני. נכון. אז היי לכם, הרוק'נ'רוליסטים של העסקים וגם של החיים. מה שלומכם היום? אתם אנחנו בפרק הרוק'נ'רול של העסקים, פרק 60, שזו העונה השנייה של הרוק'נ'רול של החיים. כי כולנו חוטפים את הרוקס, הסלעים האלו שתוקעים אותנו בדרך ומקשים עלינו בעסק ובחיים, וכולנו גם רוצים להמשיך להתגלגל הלאה, to roll, וכשאנחנו מתגלגלים נכון, נוכל לייצר הצלחה אמיתית. rock and roll בשפתי. אז סמדר, לפני שאנחנו צוללות לעומק, מה תרצי לומר למאזינים שלנו כפרומו למה שהולך להיות בפרק הזה איתך? אני חושבת שמילת המפתח היא תשוקה. אני חושבת שהכל מתחיל משם. זה הבסיס. והמתנה הגדולה שאני יכולה להגיד על עצמי, שמצאתי את התשוקה שלי, מצאתי את השליחות שלי, אבל זה מתחיל מבעירה, מתשוקה שבוערת בי. שמה היא? לעשות מהפכה, לשנות את העולם. יפה. פה אנחנו נוצרים, זה אחלה פתיח. יאללה, תחממו מנועים, תורידו חסמים מעכבים. אנחנו הולכים והולכות לעוף בפרק הזה על אהבה עצמית. ככה פשוט איך שאני. עם הקמטים שרכשתי בגבורה כל חיי, ועם המראה הטבעי שלי, שלכם, כן, שלכן, עם קבלת הגיל ואהבת הזמן. כי בעולם כמו שלנו היום, זה לא כזה מובן מאליו, כשברשתות החברתיות ובכל מקום בחוץ משתחווים לפילטרים, לבוטוקסים, ללייזר, לפייק אולי. ואיך מכל זה נולד החזון שלך, שהפך והופך לעסק מצליח ולתנועה אמיתית שחוצה גבולות. We walk the talk, מה שנקרא. אנחנו ברוק'נ'רול של העסקים, סיפורי השראה עסקיים וניתוחים מרתקים. אנחנו מתחילים, go.
יהודה גנזי. מי את? מי את מאחורי הפסדה הזאת של הדוגמנות המצליחה משנות ה-80, מפיקת סוגות אופנה מדהימות, אתם יכולים לראות אצלה ובסטוריז שלי, ובעלת פרו-אייג'ינג מודלס, מלא טייטלים. מי את? מעבר לזה שאני חייבת לגלות שאת חברה טובה. נכון, כבר הרבה שנים. נכון. אני סמדי מהקריות. גדול. בסוף, אני סמדי מהקריות. בקריית מוצקין, גדלתי בקריית מוצקין בשנות ה-60, מקום קטן, תמים. אמנם עזבתי לפני הרבה שנים, אבל הקריות אף פעם לא עזבו אותי. מה זה אומר שהקריות אף פעם לא עזבו אותך? שנשאר בי, הילדה שבי, אותה סמדי מהקריות, חיה בי. אני בקשר איתה. יש לי קשר נהדר איתה. אז מי זאת? מי זאת סמדי מהקריות? אם את יכולה לאפיין אותה? ילדה טובה. ילדה טובה? כי כשאמרת לי מהקריות, כבר דמיינתי איזה פושטקית, לא, אני הייתי, מורדת. לא, פושטקים נהייתי אחר כך. כי את פושטקית. פושטקית, בדיוק. לא, אני ממש הייתי ילדה טובה, ויש בי את החלק הזה, אני מדגישה, שלא, יש בי עדיין את החלק הזה, שלא יחשבו שאני רק פושטקית. כן, את גם ילדה טובה, את תמיד דואגת לחזור ממסיבות מוקדם. נכון. לביוטי סליפ שלך. נכון, בדיוק, לפני שהקרקרה תהפוך לדלת. בדיוק. תלמידה טובה, תנועת נוער, מתעמלת, מדריכת התעמלות מגיל 16, התחלתי ללמד ילדות התעמלות קרקע ומכשירים, במכה בקריית ביאליק, עבדתי פעמיים בשבוע. וואו, חרוצה כבר אז. חרוצה, מאוד down to earth, שתי רגליים באדמה, אף פעם לא הייתי מתאפרת, לא הייתי מתלבשת, הייתי מין סוג של קיבוצניקית, אימא קיבוצניקית, סוג של קיבוצניקית בקריית מוצקין. עם ערכים, ערכי הקיבוץ שבעצם קיבלתי מאימא שלי. אז איך פתאום מילדה כזאת הפכת להיות דוגמנית כל כך מצליחה? ונכנסת לבוהמה התל אביבית, ואפילו התחתנת עם דן טורן, זה כאילו ישר עם המוזיקאי, ברוק אנד רול, ממש. ממש ככה. באמת גרתי אז בחיפה, בדירה סחורה, אחרי שהשתחררתי ולמדתי הוראת חינוך גופני בווינגייט, עשיתי תואר ראשון בחינוך גופני וספורט בווינגייט, וגרתי בדירה סחורה עם שותפה, ועשיתי את הדבר שחלמתי עליו, רציתי להיות מורה להתעמלות. לימדתי, לא כמורה מן המניין בבית הספר, אבל כן בחוגים פרטיים, והייתי מורה לשחייה בבריכה עירונית, ופשוט הייתי מורה. ויום אחד הלכתי לבלות, כפי שאת יודעת, אני אוהבת לבלות, ברים, מסיבות. מרכז הכרמל היה איזשהו בר, הלכתי לבלות, חבר'ה, אני עובדת על הבר, עומדת לידי. עובדת על הבר? עומדת על הבר עם איזה ככה, עם איזה דרינק, אז עוד שתיתי פה ושם בנסיבות חברתיות, לחיים עם מים, שזה השמפניה של הטבע. השמפניה של הטבע. אנחנו ילדות טובות. עומדת לידי במקרה, אבל אין מקרה. אין מקרה. אין מקרה. חשבתי אז שזה במקרה, עומדת לידי תורן בלונדינית, קראו לה שרה, אני זוכרת את השם שלה, כל החיים אני לא אשכח, כי היא מסתכלת עליי, פונה אליי, אני לא מכירה אותה, היא פונה אליי ואומרת לי, תגידי, את רוצה להיות דוגמנית? out of the blue, באמצע בילוי. אני אומרת לה, אני מורה, אני לא רוצה להיות שום דוגמנית, אני מורה, אני רוצה להיות מורה. גדול. אני מגשימה את החלום שלי, אני עובדת בחלום שלי, אני מורה, מורה לתנועה, מורה להתעמלות, מורה לג'אז, למחול מודרני. ואז היא אמרה לי, אבל דווקא יש לך נתונים, ואת לא רוצה פעם ככה לנסות? ואז אני אומרת, אני ספורטאית. ואז אני אומרת לעצמי, סמדר, אני אומרת לעצמי, ביני לביני זהו 2 שניות, זה דלתות מסתובבות. אמרתי לעצמי, אני ספורטאית בשביל הספורט, רק בשביל הספורט, בשביל חוויה פעם בחיים. וואו. סליחה, אני אנסה, אני אלך על מסלול, מה שיהיה, שתהיה לי חוויה לספר לנכדים שלי, וזה בגיל 22, אני חושבת על זה, על חוויה שתהיה לי לספר לנכדים שלי. מדהים. אני אומרת לה, את יודעת מה היה לה? בואי נעשה. בקיצור,
התגלגלתי לתצוגת אופנה הראשונה בחיים, and the rest is history, כי מהרגע הראשון, התנפלו עליי, נתנו לי המון תצוגות, לקחו אותי לתצוגות, תוך 2 נהייתי דוגמנית מאוד מאוד מצליחה בחיפה. וואו. לאט לאט הפסקתי עם ההוראה, כי פתאום התחלתי להרוויח הרבה יותר כסף בדוגמנות. וגם הלוז התמלא, מן הסתם. הלוז התמלא, וגם בתור בחורה צעירה, בת 22. מה הרגשת? בתצוגות? בכלל, שפתאום את עוזבת את ההוראה לטובת הדוגמנות, איך הרגשת? לא חשבתי על זה מספיק לעומק. זה פשוט סחף אותי. מקצוע הדוגמנות בחר בי. אני לא בחרתי בו, זה מעולם לא הייתה בחירה שלי, הוא בחר בי. ולימים, כשהקמתי תנועת פרו-אייג'ינג בישראל, שזה היה לפני 6 שנים, בגיל 55, אני בת 61, לא נראית, חבל על הזמן. בלי בוטוקס ובלי כל העניינים. בלי כלום. שזה מדהים. ואת יודעת, זה גיל כזה שאת מסתכלת אחורה, יש את ההרצאה המפורסמת של סטיב ג'ובס, שנקראת Connecting the Dots, אז מי שלא צפה שיצפה בטד, שהסתכלתי אחורה, והסתכלתי לחיים שלי, ופתאום כל הפאזל הזה התחבר לי, אז הבנתי שכלום לא במקרה, לא סתם פגשתי את שרה, לא סתם שרה פנתה אליי, באמת לא היה לה שום אינטרס, היא לא... אני מעניינת אותה. בחורה שהכירה על הבר, היא עשתה לי את החיבור הראשוני לעולם הזה, העולם הזה סחף אותי ושאב אותי אליו, גם נורא כיף להצליח, פתאום נורא הצלחתי, זה כיף. הצלחה, האם זה מתובל, היא מתובלת בזה שפתאום היית מפורסמת? איך זה בא לידי ביטוי? ההצלחה שנורא אהבת כי מה? אהבתי כי אני רקדנית ואני פרפורמרית. בשבילי ללכת על המסלול זה היה כמו הופעה. בווינגט למדתי במגמת מחול, אני מורה למחול, רקדתי ב3 להקות מחול של וינגט, להקת ג'אז, ושתי להקות מחול מודרני, חיה אלפרין, האגדית, מורתי, שעד היום אני בקשר, אני באמת, היא הראשונה שזיהתה בי, אז בווינגט, ולקחה אותי לכל הלהקות, אז מבחינתי זה עוד הופעה, על מסלול, זה הופעה, אני יוצאת למסלול, יש לי קהל, זה מה שלמדתי לעשות, למדתי להיות פרפורמרית. כן. משחק למדתי אחר כך, אבל כל החיים, אני אוהבת להיות פרפורמרית, אני אוהבת להופיע. כן. אז היה כיף, ההופעות, והיו הופעות בשבילי, והשכר הנאה בצידן של ההופעות, זה גם היה כיף. פתאום גם לקבל על זה כסף ולהתפרנס מזה. ויחסית, זה היה הרבה כסף, יחסית להוראה. נכון. שאנחנו יודעות כמה, לצערנו, מורות מרוויחות, מורים מרוויחים. אז כבר אז הכסף גם שיחק תפקיד, ללא ספק. אבל אף פעם לא עניין אותי הפרסום. ממש, ממש לא. אף פעם לא רציתי להיות מפורסמת. גם עכשיו אני לא רוצה להיות מפורסמת. אני רוצה, יש לי שליחות, אני רוצה לקדם את השליחות שלי. אוקיי, ורק לספר לכם שאפילו דגמנו ביחד, אני זוכרת לשטראוס. נכון. גם אני הייתי דוגמנית על מסלול. נכון, ככה הכרנו. נכון, ככה הכרנו. ופרסומת שעשינו ביחד. נכון, שטראוס נדמה לי. אני לא זוכרת מה זה היה, בדיזנגוף סנטר למטה, עם העטלפים. את זה אני לא זוכרת. אני זוכרת את זה כאילו זה היה אתמול. מה את אומרת? בחניון, התחתון של דיזנגוף סנטר, לא היה שם שום דבר. של אז עוד. היו עטלפים. יואו. שם רקדנו. נכון, גם רקדנו. בפרסומת, אני לא זוכרת למה זה היה. אולי בקליפ למיקה קרני? אז ביום, אני עזבתי את הדוגמנות, ביום שאחד הצלמים הכריח אותי, שהוא ימרח עליי שמן על הגוף. התמודדת עם סיטואציות כאלה? איך התמודדת עם זה? כי את לא פריירית. כן. אני נאלצתי לתת לו למרוח לי את השמן על הגוף, הוא לא נתן לי שום אופציה אחרת, וזהו, חתכתי בבת אחת. תראי, זה חתיכת רוק, זה חתיכת סלע. היו קטעים. תמיד רצו לראות אותנו ערומות בחדרי הלבשה, וזה תמיד היה יותר מעניין, אנשים לראות אותנו ערומות בחדרי הלבשה, יותר מעניין מאשר על המסלול. היו ניסיונות להטרדה, אבל בגלל שאני לא פריירית,
אני תמיד נפנפתי, ותמיד, תראי, זה לא הייתה תקופת מיטו. נכון. זו הייתה תקופה אחרת לגמרי. נכון. אבל... זו הייתה תקופה שכשאני סירבתי, למשל, התנקמו בי ממש. אז אני לא אשכח את זה, סיפור מוטי רייף, האלוף, המלך, שהוא גם חבר מאוד מאוד טוב שלי, היינו דוגמנים ביחד בחיפה, ככה הכרנו, דגמנו ביחד בתצוגות בחיפה. יום אחד דגמנו שנינו בתצוגת אופנה במועדון, הוא זוכר את זה אפילו יותר טוב ממני, כי זה סיפור שהוא תמיד מספר. דגמנו ביחד, וזו הייתה תצוגה שלא היה מסלול, דגמנו על הרצפה, והבליינים זה היה מועדון לילה, הם לא ישבו, הם עמדו בצדדים, ואני הלכתי למסלול, ומישהו זרק לי, אחד מהקהל, זרק לי משהו גס. מאוד גס, משהו גס. זרק לך משפט גס. גס. אני לא יודעת אם להגיד אותו או לא. יכולה להגיד. הוא אמר לי, הוא צעק, יו. ניגשתי אליו, הבאתי לו סתירה של הלייף. די, אני לא מאמינה. תשאלי את מוטי שאת פוגשת אותו. אני חייבת תגידי לו, תספר לי על הסתירה שסמדר גנץ העיפה למישהו במועדון בשנות ה-80. וואו. כן, אשכרה, זה מה שהיה. מיד אחרי הסתירה שהוא חטף ממני, המשכתי לדגמן כאילו כלום לא קרה. גדול. והסיפור היפה, הסיפור העוד יותר יפה, זה כשסיימנו את התצוגה ויצאתי החוצה עם התיק, אני יוצאת החוצה, הוא רודף אחריי. הוא ניגש אליי. אומייגאד. הייתי עם הדוגמניות, עם חבר'ה, מוטי היה לידי. הוא ניגש אליי ואמר לי, רציתי להתנצל. יפה. אמרתי לו, התנצלותך מתקבלת, זאת אנקדוטה שאני לא אשכח אותה כל החיים שלי. איזו התמרה עשית לו. כן. זאת פשוט התמרה מטורפת. אז בצורה זו, מאז לא אהבתי סתירה לאף אחד. בקונסטלציה הזאת. בקונסטלציה הזאת חיפשתי את המילה. אבל סתירות וירטואליות בקונסטלציה הזאת. את נותנת. אני נותנת. כן, אני רואה בקבוצה שלך. כן. כן, את רואה. ברור. את לא פריירית, מה שנקרא. תשמעי. מדברים אליי לא יפה. מקבלים בחזרה. כן. טוב, היום לא כדאי לתת סתירה למישהו, היום הוא גם יכול להוציא סכין ולתקוף. גם היום בעידן המיטו, וטוב שכך, הרבה דברים שאז לא נתפסו כהטרדה. נכון. הרי מה טוב בעידן המיטו? שהיום יש דברים שגבר עושה, ובעצם המיטו בעצם נתן לגברים בעצם להבין שהדבר הזה שאתה עושה, זה הטרדה. פעם זה לא נחשב ככה. אם מישהו היה מפליק על התחת, או אם מישהו היה אומר לך דברים על הגוף שלך, או על החזה שלך, או כל מיני דברים שאסור לדבר ככה, זה הטרדה. יש הטרדה מילולית, יש הטרדה פיזית, יש כל מיני סוגים של הטרדות. נכון. וזה דבר טוב מאוד, אבל אז לא הבנו, זה היה מותר. זה היה אזור C, אני קוראת לזה, באזור הידיעה של היידיגר, הוא חקר את אזור הידיעה של בן האדם. אז הוא אמר, יש את אזור A, מה שאני יודעת שאני יודעת. יש את אזור B, מה שאני יודעת שאני לא יודעת. ויש את אזור C, שם גם קורית ההתפתחות. האזור C זה מה שאני לא יודעת, שאני לא יודעת. יפה, נהדר, למדתי משהו. וזה, אנחנו היינו באזור C אז. בדיוק. לא ידענו שלא ידענו אפילו שזו הטרדה. בדיוק. אבל עדיין אנחנו כנשים חווינו את זה כהטרדה, נכון. לא ידענו לקרוא לזה בשם. נכון, בדיוק ככה. בול. אז אם כבר העלית מיטו, אנחנו ישר יכולות לנסות להבין. אז מה הקשר בין מיטו לבין מה שקורה עם כל האנטי-אייג'ינג והפרו-אייג'ינג? הרי כל תנועת האנטי-אייג'ינג היא כאילו סותרת את המיטו. או לא. ומשם, איך כאילו זה מתחבר לך לפרו-אייג'ינג? תראי, אני לא רואה קשר ממש מובהק בין המסר של מיטו לבין מגפת האנטי-אייג'ינג, לבין תנועת פרו-אייג'ינג שאני מובילה אותה. אני כן רואה קשר בין זה שנשים החליטו להפסיק לשתוק, והחליטו לצאת מכל מיני ארונות. כן. אני בחרתי לצאת מארון ההזדקנות,
להוציא להברר את המילה, להזדקן, להוציא אותה לאור השמש. מהנפטלין. כן, רגע, אז את לא חושבת שזה קשור למיטו? כאילו, אם לא היינו בתקופת המיטו, האם בכלל היית יכולה לקיים תנועה כזו ולהגיד, אני גאה בקמטים שלי? מעניין. אני לא יודעת. יכול להיות מאוד שאני, מה שנקרא, עומדת על כתפי ענקות, ענקים. לא, את לא עומדת על כתפיהם, אבל בהחלט יש לזה השפעה. תראי, זה גם קשור לפמיניזם, זה קשור לסופרג'יסטיות, זה קשור מה זה סופרג'יסטיות? סליחה על הבורות. התנועה שורפות החזיות, זה קשור לנשים שעשו את העבודה בשבילנו בשנות ה-50 וה-60, כל הפמיניסטיות, תכף אני זוכר בשמות, קשה לי עם שמות. לא, אני גם לא טובה בשמות. בגילי המפלג. תנו לנו אתם שמות בתגובות. למשל, נעמי וולף, שכתבה את הספר מיתוס היופי ב-1990, היא כתבה ספר שהוא התנ"ך שלי. אני זוכר בשמות, של פמיניסטיות מאוד חשובות, אמריקאיות, ידועות, שבעצם, את יודעת, מה שאני עושה, זה כי הן התחילו בשנות ה-50 ובשנות ה-60, הוציאו אותנו מהמטבחים, נלחמו על זכות בחירה, נלחמו שנוכל ללמוד באוניברסיטאות, צרפו חזיות, עלו על המוקד בשבילנו, כדי שאנחנו נוכל, עשרות שנים לאחר מכן, שתקום תנועת מיטו, שתקום תנועת פרו-אייג'ינג, ולהגיד, תפסיקו למשטר אותנו. משטרתם אותנו בשנות ה-50, אישה טובה, רעיה טובה, הייתה רעיה שנמצאת בבית, במטבח ובגידול ילדים. מאופרת ועם אודם גם. בדיוק. בבית. נעמי וולף מדברת על זה בספר שלה, שבעצם ברגע שהשתחררנו מהמשטור של הפטריארכיה, שבעצם החזיקו אותנו בבית, את הנשים, ברגע שהשתחררנו מהמשטור הזה, אז הפטריארכיה הייתה צריכה להמציא משטור חדש. איזה משטור הפטריארכיה תמציא? משטור הגוף והפנים, שאידיאל היופי, שאישה או בחורה או נערה או אישה צעירה מבוגרת, צריכה להיראות ככה. צריכה להיראות רזה, גבוהה, חלקה, בלי שום קמת בפנים, כי אסור לנו להזדקן. וגם אמרו שלא לחייך הרבה, כדי שלא יעשו לנו קמטי חיוך בעיניים. אז יש את התיאוריה הזאת, שזה בעצם המשטור החדש, אני מאוד מאוד מתחברת לזה. שבעצם, אז אני חושבת שכן יש איזשהו חוט מקשר בין כל המאבקים הפמיניסטיים של העולם הזה. לגמרי. אז בעצם אני מנסה להבין, כאילו, אתה יודע, אני יכולה להבין את זה, אני רוצה לשמוע אותך אומרת את זה. למה דווקא האנטי-אייג'ינג מרגיז אותך? איפה זה פוגש אותך? אותך, סמדר. תראי, אני בת 61, מגיל 40, כל תעשיית הבוטוקס, למשל, היא התחילה לפני 20 שנה. לפני 20 שנה התחילה בוטוקס, לפני כן היו ניתוחים למתיחת פנים, רק נשים מאוד מבוגרות עשו את הניתוחים האלה, התביישו בזה, לא דיברו על זה, אני לא טוענת שזה בסדר או לא בסדר להתבייש, אני לא קשור. לא נכנס לזה. לא נכנס לזה שכל אחת תדבר על מה שהיא רוצה. אבל אני זוכרת את זה, כי הייתי אז בת 40. ואז נכנס כל הנושא של הבוטוקס, אחר כך התחילו חומצות, מילואים, בהתחלה זה התחיל עם הבוטוקס. ואני מגיל 40 התחלתי לחוות לחץ. לחץ. וואו. כזה, כאילו שמישהו כל הזמן צובט לי פה, דוקר לי פה, כאן, על הכתף, כל הזמן לחץ. ממש הרגשתי וחוויתי את זה. מה היה הלחץ? הלחץ היה, היו פונים אליי גם כל מיני קליניקות לקלקולים אסתטיים, וגם כל מיני... קלקולים אסתטיים? טיפולים? קלקולים. קלקולים? כן. זה מה שאמרת? זה מה שאני אומרת. וואו. כן. טרמינולוגיה זה דבר מאוד מאוד חשוב. נכון. ולכן, כשמתקשרים, מטרגטים נשים, ומתקשרים להן כל מיני קלקולים אסתטיים במסווה של טיפול, כי זה לא טיפול, זה לא טיפול. אין בזה שום טיפול. את עכשיו מתסיסה את כל חברות הענק. נהדר. לא עכשיו, אני מתסיסה אותם כבר 6 שנים. כבר 6 שנים אני מתסיסה. כשבאים לנערה צעירה או לאישה ואומרים לה, בואי נטפל בך. מה זה טיפול?
טיפול זה כשכואב לך משהו, ואת צריכה מזור. טיפול זה דיאליזה. בדיוק. רפואי. את צריכה מזור. משהו שחייבים. ריפוי. בדיוק. עכשיו, מה התעשייה הזאת עושה? איך היא משחקת זה? הנדסת תודעה, איך היא משחקת לאנשים בראש? כן. וזה מה שמרגיז אותי, וזה מה שאני הרגשתי וחוויתי מגיל 40 עד 55, עד שהחלטתי ש-not anymore. זהו, נמאס לך. נמאס לי, אני לא מוכנה לשמוע יותר את האנטי הזה, די עם האנטי הזה, אני לא יכולה יותר. איך משחקים בראש? גורמים לנשים להבין, או מחנכים נשים, שמשהו פגום בהן, משהו לא בסדר בהן, שקמטים זה כיעור שצריך לתקן, שהזדקנות או התקמטות זה פגמים איומים, זה כיעור. עכשיו, ברגע שמשכנעים נשים שככל שהן מזדקנות, וככל שרואים יותר את סימני הגיל עליהן, הן מתקערות, אז עכשיו כשאת משוכנעת שאת מתקערת, בגלל שאת מתבגרת, מזדקנת, ושרואים עלייך את סימני הגיל, עכשיו בואי נטפל בך בקליניקה שלנו. הם גם נהדרים במרכאות כפולות, שהם באים ואומרים, תתחילי עוד לפני. נכון, תתחילי בגיל צעיר. כי אחר כך זה לא יעבוד. נכון. כמו שזה יעבוד אם תתחילי בגיל 30. נכון, עכשיו למה הם עושים את זה? זה קפיטליזם, זה שוק. כן, כסף, מדובר פה בכסף. רק כסף. עסקים, אבל שדופקים לאנשים את החיים, או איך אתה רואה לקרוא לזה? עסקים שגורמים לנשים להתמכרות, שגורמים לנשים להוציא ממיטב כספן. שוב, אני לא מתערבת שכל אחת תעשה מה שהיא רוצה עם כספה, עם דעותיה, עם פניה, אני לא באה לחנך אף אחד. אבל כן, יש לי בת 29. וכן, אני מסתכלת על חברות, לא יודעת חברות שלה, אבל בנות בגיל הזה, ואני רואה בנות בת 16, שמסתובבות עם שפתיים נפוחות, עם הזרקות לשפתיים. ואני חושבת כאימא, על נערות, על נשים צעירות, שצריכות כל חודש, או כל 3 חודשים, או כל חצי שנה, לשים 5,000 שקלים. זהו, תסבירי את הנקודה הזאת של ההתמכרות. למי שלא מבינה בזה כמוני. כי מה שקורה כשאישה... למה זה התמכרות? אז אני אסביר, זה קודם כל זה מדרון חלקלק. כשאישה נכנסת לקליניקה, לקלקולים אסתטיים, למה אני מתעקשת על זה? כי טרמינולוגיה, ברגע שאנחנו נשנה, זה מאוד משפיע. את עושה הנדסת תודעה מתקנת. בדיוק. פזו, שאת מלמד, את מביאה לי היום הרבה תובנות חשובות, אני אאמץ אותה, טוב שיש את הפודקאסט, אני אכתוב לעצמי אחר כך את כל הנדסת תודעה מתקנת. בדיוק. ככה הגעת מהאנטי אייג'ינג. בדיוק. עכשיו, תראי, נכנסת אישה, לא משנה באיזה גיל, למקום כזה. וישר אומרים לה, תראי, את חייבת לתקן את הכעס. וואו, איזו מניפולציה רגשית על לקוחה. מבינה? זה מה שהם עושים. וואו, כאילו הם כבר הפסיכולוגים של אותה בחורה. לתקן את הכעס, לזה קוראים, יש שמות. ומצביעים, תראי להם במצלמה. הנה, רגע, אני עושה גם, זה הכעס. כן. עכשיו, יש שמות לקמטים. וואו. יש שמות, למשל, אלה. זה חיוך בעיניים? לא, איך קוראים לזה? רגלי עורב. מה? כן. פעם השנה שאני שומעת. רגלי עורב. למה? איך הגיעו לרגלי עורב? אלה קוראים לזה מוקיון, משהו, קמטי מוקיון. כן, כי עורב, יש לו כזה, אז זה אלה, שזה כאילו, אז מה אני באה ואומרת? איזה משפיל. קצת, יש בזה משהו משפיל ומדכא. בדיוק. אז קודם כל, אישה נכנסה, אומרים, בואי תתחילי עם הכעס, קצת נעשה לך ברגלי עורב, קצת נעשה לך במוקיון, אז רק קצת. אבל מה קורה? קצת זה, בואי נזריק לך קצת הרואין. בדיוק. עכשיו יש תפריט. את יודעת, רואים, זה עולה ככה, זה עולה ככה. כל מזרק 1,500, קצת, תתחילי קצת. כשרק מתחילים לך קמטים בגיל 25, הם אומרים, 6. שפתאום רואים איזה קמטון קטן ומקסים. בואי נתחיל. ואז, למה זה מדרון חלקלק? כי סודרים לה, מותחים לה, היא לא רואה כלום, היא חוזרת להיות. פנים מתוחות לגמרי, או חלקות לגמרי. ואז אחרי 3 חודשים, זה נעלם. וואו. עכשיו, את מבינה, ואז שזה מטורף. היא חייבת לחזור. הנה ההתמכרות. היא חייבת לחזור. ואז אומרים לה, אבל יש לך בואי גם, החשיבה.
זה נקרא חשיבה אלה יש במצח? לזה שם אחר. אוקיי. אני, עכשיו, מה אני באה ואומרת? למי שלא צופה בנו ורק מאזין, אז תבינו, החשיבה זה הפסים. בדיוק. במצח. אני מתה על זה, אני אוהבת את זה. כן. עכשיו, מה אני עושה? הפליאה עם הגבות שלי. בדיוק. אז מה אני ממליצה לנשים, אם בא להן? במקום להסתכל במראה בבוקר ולהגיד לעצמנו, אוי, שקמטים האלה, הכעס, או הרגלי עורב למשל, אז את יודעת, אני מסתכלת... אני קוראת לזה קמטי חיוך. מקסים. זה נורא, רגלי עורב. אני קוראת לזה מניפת קסמים. גם יפה. מניפת קסמים, איזה יופי נוסף לי עוד פס למניפת הקסמים. עוד פליסה, כמו חצאית פליסה. רגע, הנה, מצאתי לזה שימוש. אני הבאתי את זה כדי שיהיה לי חם, כי בכל זאת אני בת 61, וחם לי, אז אני כל הזמן עם מניפות. אז הנה, פה יש לי כזאת מניפה. צד שני, תפתחי רגע. מניפה. כזאת. איזה יופי. יואו, מהממת. לקחת את זה ולהפוך את זה לביוטי. את מה שמוכרים לנו ומתייגים לנו ככיעור. שאנחנו צריכות לתקן. וואו, חזק מאוד. אז, ואני חושבת, אני באמת ובתמים מאמינה, שכל הטיפולים האסתטיים הם לא אסתטיים. בעיניי זה לא יפה. שוב, זו דעתי. זה קצת משתק את הבאות, אני עדינה. מה זה בוטוקס? בוטוקס זה רעלן שמשתק את שרירי הפנים. וואו. זה רעלן שמשתק את שרירי הפנים. עכשיו, עוד נקודה חשובה. כשתחשבי על מישהי שמתחילה להזריק מגיל 25, כשהיא תהיה נניח בגילי, בגיל 61, אחרי עשרות שנים שהיא הזריקה חומר לשיתוק שרירי הפנים. אומייגאד. מה יכול לקרות? תראי, לא חקרו את זה ולא יחקרו את זה. מי ישקיע כסף בפרו-אייג'ינג, למחקרים עתירי מסקנות, את יודעת. לא מקבלים על זה כסף, או שתמציא משהו. פרו-אייג'ינג זה דלות החומר, אבל משם יוצאים הדברים הכי מעניינים, כמו שאנחנו יודעות באומנות. נכון. אז מה קורה לבחורות שהן מגיל 25 עושות בוטוקס? אז אני מציעה וממליצה לכל אחת לחשוב עם עצמה, לדמיין את עצמה, בין אם היא אימא שתצפה ותקשיב לפודקאסט הזה, ובין אם היא בחורה צעירה. אני לא יודעת, אני רק מעלה נושא נקודה למחשבה. אוקיי. מה יקרה עוד 30 שנה, 40 שנה, אחרי שהזרקת לעצמך? אין סוף רעלנים. אין סוף רעלן, שמשתק את שרירי הפנים. לא יודעת, אולי הפנים שלך ייראו כמו איי חורבות, לא יודעת. מעניין, כי בטח אין על זה מספיק. מעניין לבדוק אם יש על זה מאמרים רפואיים. אין כלום, תאמיני לי שבדקתי הכל. באיזה רגע, קחי אותי לרגע הזה, שהבטת במראה והחלטת שקמטים על פנייך זה יפה. אז באמת זה היה בגיל 55, כשיום אחד, זה היה איזשהו תהליך שהתחלתי, זה קרה, היו לי שתלים בחזה. היו לי שתלים במשך 16 שנה. יום אחד התפוצץ לי שתל בתוך הגוף, בחזה. אז זה מחבר אותנו לשאלה ששאלת, לאותם ילדות, מה יקרה עוד כמה שנים. כן, התפוצץ שתל. חווית את זה על עצמך. נכון, והתחילה לי הסננה של סיליקון בגוף, והיה סיוט. אני אקצר את הסיפור. למה לקצר? זה מעניין. להאריך? אז תגידי לי. אני לא יודעת אם אני חופרת או משהו. חופרת לטובה. השפזו אותי מיד שיבחנו מה יש לי, השפזו אותי. זה מסוכן? זה סכנת חיים? זה מסוכן, זה יכול להגיע למוח. זה יכול להגיע למוח. זה סיליקון? סיליקון. וואו, אם זה מתפוצץ זה... יש הסננה, התחילה לי הסננה של סיליקון, התחילה לצאת לי בלוטות כל מיני. אומייגאד. ועלה לי חום ל-41 מעלות. אוי, ואוי. שד. שבתוכו התפוצץ השתל, התנפח והיה קשה כמו אבן. כאבי תופת שאי אפשר לתאר. בהתחלה לא ידעתי מה יש לי, אבל הגעתי למיון והביאו רופא מהמחלקה, והוא בדק אותי והוא אמר לי, מיד למחלקה, מיד השפז אותי. חיברו אותי לאינפוזיה עם אנטיביוטיקה. במשך 10 ימים שכבתי עם אנטיביוטיקה בווריד. אי אפשר היה לנתח אותי, כי היה צריך להוריד את החום. בטח. ולהוריד את הדלקת. כל הגוף שלי היה מועד דלקת.
ואז מעיין קרת, חברתי היקרה. זה תגובות דרך אגב של דחייה, כמו דחיית איברים בהשתלה, זה נשמע לי כמו דחיית הסיליקון שהתפזר בגוף. בדיוק. ואז לא הרשיתי לאף אחד לבוא לבקר אותי. מעיין קרת, חברתי היקרה והמנטורית שלי. ודוגמנית בינלאומית לשעבר. ושעושה עבודה מדהימה בכל הנושא של דימוי גוף המון שנים. ממליצה לראיין אותה. בבקשה, תביא אותה בכיף. באה לבקר אותי. מתוקה כזאת, הביאה לי 2 ספרים, ספר אחד מתנה, שיהיה לי מה לעשות כשאני שוכבת בבית חולים. הביאה לי ספר אחד, מיתוס היופי של נעמי וולף, וספר שני, רוקדות עם זאבים. סליחה, רצות עם זאבים. רצות עם זאבים. אני פתחתי את מיתוס היופי, בנשימה אחת, זה היה כזה, לקחתי נשימה, והפעם הבאה שנשמתי, זה היה כשסיימתי את הספר. וואו. זו הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי, שהבנתי שאני הייתי, לא רואה, אבל יש לי צמרמורת, שהבנתי שאני הייתי המשרתת של אידיאל היופי, בשנות ה-80 כשהייתי דוגמנית, אבל גם הקורבן של אידיאל היופי. וואו. גם הקורבן. כי אני נכנסתי 16 שנה קודם לכן, לניתוח וולונטרי, נשכבתי על מיטת הניתוחים, נתתי לרופא לחתוך לי בבשר החי, סתם ככה. למה? וואו. מה היה רע בי? מה הייתה הבעיה בי? לא הייתה בי שום בעיה, פשוט הייתה תקופה שכל הדוגמניות כזה עשו הגדלה, ואז כולן הלכו לאותו רופא, ואז גם אני הלכתי, כי כולן הלכו, אז גם אני הלכתי. עד היום כמובן יש לי צלקות, כי אחרי 10 ימים... תראי לנו. אחר כך. מתפשטת בשידור חי. אחר כך בחדר. אני אראה לך. אז באמת קראתי את הספר, ושמה ברגע הזה נזרע הזרע של מה שאני עושה היום, של פרו-אייג'ינג, כי אני הבנתי, כי הרופא המקסים, הוא ככה כל יום בא, היה ביקור רופאים, הוא כל יום בא ובדק מה מצבי, וראה שבאמת הדלקת יורדת והחום יורד לאט לאט, ואז הוא ככה, איזה יומיים לפני הניתוח, הוא אמר לי, אוקיי, אני חושב שאנחנו עוד איזה יומיים כבר יכולים לנתח, ואני רוצה לשאול אותך, קודם כל אני פותח, אני מוציא, אני מנקה הכל. אם את רוצה שוב סיליקון. יפה. וואו. אמרתי לו, דוקטור, חלס, יא דוקטור. אני סיימתי אני סיימתי עם להכניס לגוף שלי כימיקלים, גופים זרים, not anymore, אני סיימתי את זה, אני מבקשת שתוציא, תנקה, תסגור, אני רוצה לחזור לגוף שלי. מה הוא אמר לי הרופא המקסים הזה? הוא באמת רופא מקסים. כן. הוא אומר לי, את יודעת, אבל אחרי 16 שנה שהיו לך שתלים בגוף, ובכל זאת לא אישה צעירה, והאור, הוא התכווץ, ויש סיכוי שהחזה שלך ייראה כמו... אישה מבוגרת יותר? תחשבי. כמו זקנה? כן, דימוי. כי תמיד נשים יודעות... שהאור שלך ייראה כמו סמרטוט? שהציצים ייראו כמו 2 שקיות שוקו מרוקנות. אוי, לא, אוי, לא. אז אמרתי לו, אחלה. אני לא מאמינה שהוא אמר את זה. כן, כן. אז אמרתי לו, אני לא מצליחה לנשום, אני בהלם. זה מה שהוא אמר לי. כמו 2 שקיות שוקו? שוקו מרוקנות. אומייגאד. הוא היה, אין לי טענות אליו. באמת שהוא היה... הוא מונדס, תודה. נכון, הוא היה מאוד... זה לא אשמתו, קורבן. הוא היה מקסים. פשוט, הוא תפס אותי באמצע הספר. מבינה? אמרתי לו, דוקטור, סבבה, שיראו כמו שזקנה וכמו כמו 2 שקיות שוקו מרוקנות, לא מעניין אותי, לא מזיז לי, אני רוצה את הציצים שלי בחזרה, אני רוצה את הגוף שלי בחזרה. אני מתגעגעת לגוף שלי, אני רוצה את הגוף שלי, אני לא רוצה כלום. לא רוצה פייק, די, נמאס. די. אבל זה באמת, זה סיפור אמיתי, וזה באמת קרה. מקסים. ועשה לי את הניתוח, החזיר, שום שקיות שוקו מרוקנות ושום בטיח. נראית סבבה לגמרי. האור חזר, אחרי תקופה הוא חזר להיות גמיש. איזה יופי. נכון, אני בת 61, הגרביטציה עובדת עליי בלי שום קשר. יש נפילות, הכל נופל באיזשהו מקום. אבל אני עובדת על זה עם פעילות גופנית, עם הרבה תרגילי יציבה, עם הרבה גמישות, עם הרבה תרגילי כוח. אני ספורטאית, אני עובדת על זה באמצעים טבעיים ונכונים בעיניי ובריאים. ולא באמצעות החדרה לגוף של כל מיני דברים מסרטנים וכימיקלים וגופים זרים שבסוף עשויים לעשות נזק. אוקיי, אז בעצם הבנו מאיפה זה
מה היה האירוע המכונן שלך? זה היה האירוע המכונן. נכון, זה היה האירוע המכונן. וזה חתיכת רוק, זה חתיכת סלע. נכון. עכשיו איך התגלגלת משם לעסק כזה, זהו, אז חזרתי כזה מדהים ופורץ דרך. איזו תקופה, באמת היה איזה יום אחד שהסתכלתי במראה, והייתה תקופה שכל הזמן היו לי התלבטויות ביני לביני, התלבטויות זה השפיע גם עליי, כל הלחץ של תעשיית האנטי-אייג'ינג. זה השפיע עליי, כל הזמן אמרתי לעצמי, רגע, מתי אני צריכה להתחיל להזריק? לא האם, אלא מתי. מתי, כן. האם היה לי ברור שאני צריכה להתחיל מתישהו. אז כל פעם הייתי מסתכלת במראה והייתי אומרת, רגע, אני צריכה להתחיל, אני לא צריכה להתחיל. ועצם העובדה שהתחבטתי בזה, זה עצבן אותי נורא, אני התעצבנתי שאני משקיעה בזה משאבי חשיבה. בהאם אני צריכה להתחיל כבר עכשיו, או שאני אתחיל את זה לאחר כך, ואני לא יודעת מתי וזה וזה. זה עד יום אחד התעצבנתי ואמרתי, נמאס לי מהאנטי הזה, אני פרו, וככה התחלתי עם פרו-אייג'ינג. התחלת בעצם בהרצאה, נכון? נכון, התחלתי בהרצאה, הרצאה שקראו לה מאנטי לפרו, לא מיישרת קמטים בשביל אף אחד פרו-אייג'ינג. יצרתי לעצמי הרצאה, התחלתי להתראיין על זה בתקשורת, וזה התחיל לרוץ מדהים. רעיונות מקיר לקיר, כי באמת זה היה מאוד חתרני. שיושבת אישה בת 55, שהייתה דוגמנית, מאוד מצליחה, ושתעודת... זה כאילו דיסוננס כזה. בדיוק. ושתעודת הזהות שלה הייתה הנראות שלה, ושהרוויחה כסף מהחלקות והעייפות. בדיוק. מהמראה, מהנעורים, מכל הדברים האלה. הרווחתי כסף על הדבר הזה, על הנראות שלי. והיום את מרוויחה כסף גם מהנראות שלך. כן, אבל ממקום אחר. בדיוק, בדיוק. איזה מטמורפוזה עברת. כן. אני חייבת לחבר אותך, תזכירי לי לענת מהירה שיש לה פודקאסט מבית סופרקאסט, שנקרא מטמורפוזה, ומי אם לא את, איזה מטמורפוזה 180 מעלות. נכון. ואז באמת התחלתי להתראיין, והתחלתי עם ההרצאה, והתחלתי לרוץ עם ההרצאה ברחבי הארץ, פתאום רק אז הבנתי כמה שהקול הזה, של פרו-אייג'ינג צריך להישמע, כמה שאנשים צמאות לשמוע את הקול הזה. אף אחת לא דיברה ככה. אף אחת לא ישבה בטלוויזיה לפני שאני התחלתי, ואמרה, אני אוהבת את עצמי כמו שאני, אני אוהבת את ההתבגרות שלי, אני אוהבת את הקמטים שלי, אין לי עם זה שום בעיה. אני יותר יפה בעיניי היום עם הקמטים, ויותר מעניינת, ואני חושבת שאני משביחה, ושאני מסתכלים עליי, רואים עומק היום, ואני חושבת שהנראות שלי יותר מרתקת היום, והייתי אומרת, גם עד היום, איפה המצלמה? בוא תעשה קלוז-אפ, תראה, איזה יופי. סליחה. זה עיקה גלים בצורה מטורפת, שלא תיארתי לעצמי. את יודעת, זה לא שאמרתי לזה, כן, בוא נתראיין בטלוויזיה, וזה, לא, ממש לא. ממש לא, לא תיארתי לעצמי, זה היה overwhelming. אנשים עצרו אותי ברחוב, בבתי קפה, בסופר, במסיבות, פשוט לא יכולתי לעבור ברחוב. אפרופו רוק'נ'רול. וכולן אמרו לי, נשים היו מחבקות אותי, והיו אומרות לי, תודה שאת אומרת את זה, ופתאום ראיתי, את יודעת, כשהתחלתי עם פרו-אייג'ינג, אני באמת הלכתי עם את מקוש טוריה וקלשון לפרוץ דרך לא סלולה, בתוך אדמת שדה טרשים ודרדרים וקוצים. אני ידע לזה. נכון, והתחלתי, את יודעת, בזחילה עם מצ'טה, הזזתי אבנים, ממש, אני אומרת את זה בצורה ציורית, כי ככה זה היה. הזזתי, ואז היופי שבזה, שככל שהתקדמתי, פתאום הצטרפו. הייתי לבד. פתאום אני מסתכלת ימינה ושמאלה, ואני רואה אחריי באות פרו-אייג'ריות, צבא הפרו-אייג'ריות. את מבינה? והבנתי, ואני אומרת, אני כמו אצבעונית, בראש הגדוד עומד, אצבעונית אחריי. ונשים נתנו לי כוח, ונשים נתנו לי עצות, ואמרו לי, את יודעת שהתראיינת ברעיון הזה,
אמרת ככה, דייקו אותי. אני אומרת, פרו-אייג'ינג זה כמו קוד פתוח, זה... כל אחת יוצקת לזה איזה תוכן שהיא רוצה. זה... ספרי על הפגישה שלנו בבית קפה, שבכלל נפגשנו בשביל שנכתוב יחד הרצאה. נכון. שנכתוב לך ביחד את ההרצאה. זה שכחתי, את רואה, נכון. כן. נכון. ואז סיפרת לי על כל האנטי-אייג'ינג שאת מרצה עליו, ועושה סדנאות בזה. נכון. עשיתי סדנאות עם מעיין קרת, גם. בדיוק. כן. גם עם מעיין. נכון. ונכון, וטוב שהזכרת לי. ובאמת, בשלב הזה שנפגשנו בבית קפה, מאוד עזרת לי, ונתתי ככה תובנות, ונתת לי דיוקים. פתאום נפל לך הסימון שיש פה תנועה להוביל. נכון. שזאת לא רק הרצאה, נכון. אלא תנועה בינלאומית, כי אף אחד עוד לא דיבר על זה ככה עד היום ממש. נכון, מאוד. כמו שאת עושה. גם לא היום. אין תנועת פרו-אייג'ינג. פרו-אייג'ינג מובמנט יש רק בישראל, וזו התנועה שבאמת... מדהים. זכיתי. כן. אז איך מפה, מחזון ומפה, את ממש הופכת את זה לעסק. יפה. קורונה, הגיעה הקורונה, כולנו זוכרים, ולא בערגה, את התקופה הנוראית הזאת, ולא בגעגוע. 2 ישבתי בבית, כמו כולנו, החיים נדרסו, אני קוראת לזה, נדרסתי. היומן, הכל נמחק, כל ההרצאות נמחק, הכל, אנחנו יודעים את זה. ישבתי 2 בבית. לא היה לי שום אישור לצאת מהבית, אני פחדנית, אני פוחדת ממשטרה. פחדתי שאני אצא ואני אעמוד באיזה, יעצרו אותי במחסום, אני פחדנית בדברים האלה. ובאמת, אחרי שסיימתי לסייד את כל הבית, ולנקות את כל הבוידם, כמה אפשר. ולשל את כל העוגיות, שמצאתי מתכונים. קיצור, אחרי 2 בסגר השלישי, בסוף הסגר השלישי, הרגשתי או שככה, או שאני קופצת מהגג, וזהו, מרוב דיכאון ובאסה סליחה, שאני מתלהבת, אז אני מתחילה לתת לעצמי מכות מהקצה של הזה. אוי, בגלל זה אני... לא נורא. או שאני ממציאה את עצמי מחדש. אני חייבת, אני הגעתי לקרקעית. ויש את הדימוי הזה, שבאמת, כשאת מגיעה לקרקעית, משם את יכולה רק לעלות. או כפי ששר שלום חנוך, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. הייתה לי נקודה חשוכה, גם בקטע האישי, שאני כבר לא, אני הייתי חייבת להמציא משהו חדש. וזה התחבר לי עם השליחות שלי לקדם את המסר של פרו-אייג'ינג. בעצם הבנתי, נפל לי האסימון, שבסדר, אני כבר 3 שנים, זה היה אחרי 3 שנים שאני מדברת, ברעיונות, בהרצאות. אני צריכה להיות פרו-אקטיבית, אני צריכה לעשות מעשה. אני צריכה לעשות משהו נוסף, אני צריכה את הצעד הבא, את השלב הבא. וזה, השלב הבא זה לקחת נשים מהממות, יפהפיות, מבוגרות, עם סימני גיל, לקחת ייצוגי יופי של נשים בוגרות, מבוגרות, זקנות, ולהחדיר אותם למדיה, כי הבנתי, במדיה העלימו, מעלימים קמטים, אין קמטים במדיה. כן, הפוטושופ. מחליק את כולן. אין. בין אם זה במגזינים זה הפוטושופ, ובין אם זה בטלוויזיה שכולן מוזרקות למשעי. אוקיי. פשוט לא רואים קמטים במדיה, וזה נורא נורא עצבן אותי, וחוץ ממני, שאני הייתי יושבת, עד היום יושבת בראיונות, ועם שפעת קמטיי, ואומרת, זה יפה. זה יפה. אנשים לא יודעים איך לאכול אותך. שיקום הבן אדם ויגיד לי שזה מכוער. זה יופי צרוב באור. ואז אמרתי, ואז זה בא לי, ברגע שהתחברו לי, שהכל התחבר לי, אמרתי, אני פותחת סוכנות דוגמנות, ואני קוראת לה פרו-אייג'ינג מודלס. עכשיו, מאיפה זה בא? זה בא... תקשור, פשוט בא לך. אני צינור. ברגע שמצאתי השליחות שלי בחיים, מצאה אותי, ואני אותה, שנפגשנו. ברגע שהשליחות שלי ואני נפגשנו, בגיל 55, שזה הפרו-אייג'ינג,
כל שאר הדברים באו לי... קליק, הכל מקליק. מרגרינה. כשאנחנו מסונכרנות. piece of cake, בלי מאמץ. לייעוד. בלי מאמץ. כשאנחנו מסונכרנות לייעוד, בדיוק. איך אנחנו יודעות? אין מאמץ. אין טיפת מאמץ. אני לא מתאמצת בכלום. הכל הולך חלק. את באמת חושבת שכשאנחנו מוצאות את הייעוד אין מאמץ? אני כמה פעמים מצאתי את הייעוד שלי בגלגולים מסוימים באותם חיים, ווואלה, התאמצתי. את יודעת מה? תראי. זה באמת הולך חלק, סמדר? לי כן. אני לא אומרת שאני לא צריכה לעשות פעולות כדי לעזור את יודעת, הדבר הזה לקרות. בדיוק. לעסק הזה, אני זה עסק. עושה כל הזמן, אבל אני כן אומרת לך מהניסיון האישי שלי. מאז שהתחלתי עם פרו-אייג'ינג, ומאז שהתחלתי עם הסוכנות שלי, אני גם בעניין הסוכנות שאני overwhelmed מההצלחה שלה. אני מקבלת כל הזמן עזרה מכל מיני מקומות, מכל מיני מקורות. אני מקבלת... תני דוגמה, מה זאת אומרת? מקבלת עזרה. למשל, תעשיית האופנה. חיבקה אותי בחיבוק ענק שאני לא תיארתי לעצמי. In my wildest dreams. כן. שכל כך יפרגנו, וכל כך יחבקו, וכל כך יתמכו, וכל כך יעזרו. בין אם זה שבועון לאישה, שכל הזמן לוקחים דוגמניות שלי לצילומים, וכל הזמן לוקחים תמונות של דוגמניות שלי מהסוכנות שהצטלמו לקמפיינים ומכניסים וכותבים, רק לסוכנות שלי, כותבים את השם של הדוגמנית וסוכנות פרו-אייג'ינג מודלס. ככה זה לא נהוג? פחות, ברגיל? רק אם זה מפורסמות מאוד. אבל אצלי הן לא מפורסמות מאוד, הן אנונימיות, אני הופכת אותן לדוגמניות. כל מיני, יש מגזינים נוספים, כמו המגזין של משה אברמוב, שנקרא Issue 4, מגזין שאם אתם לא מכירים, זה לא מגזין ידוע, זה מגזין האופנה הכי טוב בארץ. ברמה של וואו, ברמה של ווג. Issue 4 מגזין. יפה. על ההתחלה... שבוע האופנה פרגן לך? שבוע האופנה, מוטי רייף פרגן. מוטי רייף. בענק, ביג טיים, ברמות שבאמת אני... היו מאות או אלפי נשים שבאו לאודישנים, נכון? כן. זה היה מטורף. מטורף. מאות. ביום גשם מזעזע עם סופות איומות בנמל תל אביב. כן, אני אהבתי מהסופות. בין אם זה, אני מזכירה שמות שאני זוכרת גלה רחמילביץ' שהיא סטייליסטית ומפיקה מדהימה, שהיא עוסקת בכל הנושא של קידום הנושא של דוגמניות של פלאס, את יודעת, של פלאס סייז וכל זה. אז היא פנתה אליי יום אחד ואמרה לי, אני רוצה 2 דוגמניות שלך להפקה למעריב אונליין, עשתה הפקה וואו ברמה של... מה, היא רצתה בעצם דוגמנית פיוז'ן, שהיא גם פלאס סייז וגם פרו-אייג'ינג? לי כרגע אין פלאס סייז בסוכנות, למרות שאני בעד ואני מקווה שיהיו. לא, היא עשתה כמה הפקות למעריב אונליין, היא רצתה דוגמניות מבוגרות ודוגמניות פלאס, אז פלאס יש לה מאיפה להשיג, ואת המבוגרות היא לקחה ממני. יפה. הפקות, הלסת נשמתה לי. את מבינה... אז את מספרת על זה שזה הולך נורא קל כשאת מחוברת לשליחות שלך ולייעוד. נכון. את יכולה רגע לנסות לקחת אותנו לאיזשהו רגע שכן חווית חתיכת רוק, כאילו סלע, איזשהו קושי שהיית צריכה להתמודד איתו בעסק הזה. בהחלט. ואיך התגלגלת משם? אז אני יכולה לקחת אותך ואת השומעות והשומעים לרגע מכונן. שכבר החלטתי הבנתי שאני פותחת סוכנות, הרגע הזה הוא רגע שאני עומדת על ראש של צוק, מטאפורי, ראש של צוק, ואני פוחדת פחד מוות. אני רוצה לפתוח סוכנות דוגמנות, אני יודעת שאני צריכה לעשות את זה, אני יודעת שזה הדבר שאני צריכה לעשות, נקודה. אבל אין לי אומץ, אני פוחדת. ומה הפחדים האלה אומרים? קודם כל, ברור שכל הפחדים בתוך הראש שלי, הם לא נמצאים בשום מקום, כי המציאות הוכיחה לי שכל הפחדים האלה, הררי הפחד שעמדתי מולם, או בוא נגיד עומקי הפחד, כי אני אומרת, עמדתי על ראש של צוק, צוק הפחד, בסדר נקרא לו ככה, וזה באמת ככה הרגשתי, שאני עומדת על ראש צוק הפחד. ודופק לך הלב? נייס, יפה. איזה סאונד אפקט לפרצוף הבאת פה. ואני אומרת לעצמי ככה, מה יגידו? יגידו עליי, מה יגידו עליי בתעשייה? אחרי הרבה שנים שדילגנו על הפרט הזה, אבל ועדיין יש לי חברת הפקות להפקת של צוגות אופנה, שמאוד מאוד הצלחתי, ולימים כל העבודה בצוגות אופנה ירדה, אז גם
נראה לי פה, הזיזו לי את הגבינה גם בכל הנושא של צוגות אופנה, כי כבר הכל עבר לאונליין, כבר אין כמעט צוגות, רק באמת בשבוע אופנה של מוטי. אז אני אומרת לעצמי ככה, מה יגידו? בטח כולם יגידו שאני פתטית. בטח כולם יגידו שאני זקנה ולא רלוונטית, וכבר אין לי עבודה בצוגות אופנה, כי כבר אין צוגות אופנה, ואין לי מה לעשות בתחום הזה, אז המצאתי איזו שטות כזאת של לפתוח סוכנות דוגמנות לזקנות. אני הולכת לעבוד מאוד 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 קשה, בלי להרוויח כסף. בהתחלה לפחות, ואולי גם אחר כך. זו עבודה מאוד קשה. אני ידעתי מראש שזו עבודה מאוד קשה. כי זה ממש לשנות הנדסת תודעה. זה לעשות מהפכה. ובחברה, כן. זה לעשות מהפכה. אני הולכת לעבוד 24/7. אין לי כוח לעבוד 24/7. החיים שלי נוחים, סבבה לי, ילדים שלי גדולים. אני כבר בת 50 ופתחתי את הסוכנות בגיל 58. עוד מעט אני בפנסיה. אני רוצה לבלות, ליהנות, לנסוע לחוץ לארץ, לשתות בתי קפה עם חברות, ללכת למסיבות, כפי שאת יודעת, מסיבות טכנו. אבל את צריכה גם ביזנס, את צריכה עבודה. ברור. אנחנו נשות יצירה. ברור. צריכה ליצור כל הזמן. אז יש לי חברה טובה בשכונה, בחורה צעירה, הילי מנואל, המהממת, צעירה ב-38, יחסית אליי צעירה, בחורה מבריקה, שבגלל שאנחנו שתינו היינו תקועות בשכונה, היו לי כמה חברות בשכונה, שהייתי אומרת להם, כל פעם הייתי קובעת איתם, בוא נלך לטייל בשדות מאחורי השכונה. הייתה מביאה את הכלבה שלה, והיינו הולכות לטייל בשדות, כי זה מה שהיה לעשות. כן. ואז אני מתייעצת עם הילי, ואני אומרת לה, הילי, את יודעת, אני רוצה לפתוח סוכנות דוגמנות, ופרו-אייג'ינג מודל, זה מבוגרות, ואני לא יודעת, ואני פוחדת, ואני זה. הילי, הגאונה, היא זאת, שנתנה לי בעיטה בתחת, ממש נתנה לי כזה בעיטה מהצוק הזה, זה היה רגע שהיא אמרה לי, על מה את מדברת? זה רעיון מבריק, ואת תצליחי, ואת תעשי מהפכה, וזה מהפכה, את עושה מהפכה, זה עולם חדש של יופי, והביאה לי כל מיני סלוגנים, כטוב ליבנו במה שנקרא בטיולים בשדות, היה זה בית קפה שכוח אל בפינה שהיה פתוח, בלי שאף אחד יראינו, לוקחות קפה והולכות לטייל. עכשיו, היא לי, בגלל שהיא נורא נורא מוכשרת, וגם בוגרת של קר, והיא עושה תואר שני בפילוסופיה, לקחה את הטלפון, אנחנו מטיילות בסרטוט, בואי אני אצלם אותך, שיהיה לך תמונות גם למיתוג של הסוכנות. אנחנו מוצאות קיר עם גרפיטי, קיר ישן של איזה מבנה ששברו אותו, הכל שבור, אבל קיר עם גרפיטי. באמת, מה היה לנו כבר לעשות בסגרים האלה, חוץ לטייל בשדות ולעשות שטויות להצטלם? אז היא אמרה לי, בוא נצלם אותך. אני, כמו שאני as is לבושה, היה חורף, אני נעמדת על הקיר, רוצה לעשות פוזות של דוגמנית, והיא עושה קליק, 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 קליק. מסיימות, חוזרות כל אחת לבית שלה, היא שולחת לי את התמונות. אני בוחרת תמונה, אני מעלה אותה לקנבה, אני עושה קאבר פוטו, אני שולחת את זה למי שבנתה לי את אתר I am Pro Aging, שבניתי אותו שנתיים קודם לכן, כדי, באמת זה אתר של תנועת Pro Aging בישראל, קוראים לה גילי, אני כותבת לה בוואטסאפ, גילי, בתוך האתר של פרו-אייג'ינג, תפתחי לשונית, תכתבי פרו-אייג'ינג מודלס, ותפתחי לי שם סוכנות דוגמנות. והנה הקאבר פוטו. עד היום, כשנכנסים לסוכנות, וגם כשנכנסים זו התמונה הזו? התמונה שהילי צילמה סתם ככה בנייד, עשתה קליקים, על הרקע של הקיר גרפיטי באמצע השדות בקורונה. אז, אוקיי, אז זה יפה השאלות שהתחבטת איתן, מה יגידו עליי, איך שזה חתיכת רוק. אז באמת, האם קיבלת סירובים בהתחלה, איזשהו קושי, איזושהי קפה שחטבת? נהפוך, אני אומרת לך. פתאום זה התגלגל. כי בצד השני של הפחד יש חופש. זה משהו שאני ידעתי אותו. אבל אני הייתי מבועטת, וזאת בעיניי הנקודה הכי חשובה לאנשים שרוצים לבנות עסק, או שיש להם עסק, שרוצים להתפתח איתו, או שרוצים לעבור לשלב הבא, רוצים לעשות את הקפיצה הזאת, זה הייתה מבחינתי קפיצה קוונטית של אנשים גם תמיד חושבים, בגלל שאני אישה תודה לה, יש ביטחון עצמי, ויש לי ניסיון, אני יודעת מה אני עושה, אני יודעת מה אני אומרת, ותמיד חושבים שהכל, שאין לי טיפת פחד, אבל זה לא נכון. וכן חשוב לי להגיד את זה, שזה מאוד מאוד אנשי, זאת אומרת, כולם פוחדים. ואני, הפחד שלי, מה יגידו, היה פחד משתק.
אבל מה? אבל אני לא נתתי לזה לשתק אותי. אז בעצם דיברתי על זה. אז בעצם לקחת את הפחד, הפכת אותיות לדחף. למשהו שדוחף אותך קדימה. בדיוק. אבל באמת, הייתי צריכה את העזרה של הילי, חברה שלי, שאת הדחף הראשון... משפט אחד של אמונה בך. ממש ככה. במה שאת עושה, וזהו. היא צעירה יותר, בת 38, שבאה בחורה צעירה, יחסית אליי. זה עוד יותר בדיוק, והיא אומרת לי, את עושה פה משהו חשוב לנשים, ואת תצליחי, והיא נתנה לי את הביטחון, היא נתנה לי את הכוח. מהרגע הזה, זה באמת היה... מדהים. אני אומרת לך, זה היה... אין לי מילים עכשיו לתאר. תודה, הילי. תודה ענקית, היא יודעת את זה. היה לך את הרגע הזה שהרגשת, ואמרת לעצמך, עשיתי את זה? יש רגעים כאלה. למשל אתמול עלה יש פורטל שי, SH 3 פעמים E, מבית וואלה. שי מבית וואלה, שייך לוואלה, פורטל לוואלה. שי זה כזה פורטל שמתעסק בכל מיני עניינים של נשים בלבד. שי. עלה... אני חייבת רגע... מים? להקריא את סגרתי את הטלפון. סגרת את הטלפון. אבל זה היה... מתי אני מרגישה שעשיתי את זה? אז אתמול עלתה כתבה על... עוד פעם, על דוגמניות מבוגרות, על זה שזה... אז היא כותבת העיתונאית שזה... טרנד שכבש את העולם, שכובש את העולם. מה, פרו-אייג'ינג? כן. קוראת לזה טרנד? טרנד, אבל שכבש את העולם, כבש את הארץ. לא זוכרת, במילים האלה. ואז היא כתבה... ממרתה סטיוארט עד סמדר גנזי, במילים שלה. וואו. אני לא כתבתי את זה, היא כתבה את זה. איזה מפרגן. לא, אבל אני יודעת שברגע היא גם, כן, דיברו איתי קודם, ושלחתי תמונה של מיוצגת שלי, ברברה, שהצטלמה לקמפיין של מעצבת תכשיטים על הבר, לברברה בת 70, דוגמנית בת 70 מדהימה. אז כן שלחתי להם, ביקשו תמונות, וכן ראיינו אותי, אבל אני לא ביקשתי ממנה לכתוב, אז זה רגע כזה? זה רגע כזה שהיא מדברת על זה שנמאס מכל האנטי-אייג'ינג, שהתשובה היא פרו-אייג'ינג, שלפני 6 שנים אף אחד לא ידע להגיד את צמד המילים האלה, פרו-אייג'ינג, זה לא היה. זה לא היה. אז פתאום, אז במקרה, בכתבה הזאת אני גם מרואיינת, אבל אני קוראת, שולחים לי, נשים כל הזמן שולחות לי לינקים, כל היום אני מקבלת לינקים. אז אפילו בכתבות שאפילו לא מזכירים אותי, וכותבים את המילים פרו-אייג'ינג, וכותבים המגמה החדשה היא מגמת פרו-אייג'ינג. אני אומרת הללויה. לגמרי. זה קרה. זה קרה וזה ממשיך לקרות. זה ממשיך ביג טיים. זה מחזק המון נשים. נכון. אם נוכל, רגע, אז המודל העסקי, איך מהחזון הזה, ומלהקים את אז נכון, הסוכנות, מה המודל העסקי שיצרת? אז עכשיו, ככה, אני ידעתי, היה לי ברור, בגלל שאני מכירה את המטריה, ואני מכירה את התחום, אני ידעתי קודם כל, אני ידעתי שבתקופה הראשונה, לפחות מינימום בשנתיים הראשונות, אם לא 3 שנים ראשונות, הסוכנות לא תרוויח כסף. ואם היא תרוויח זה כלום, זה פינאץ, זה מה שנקרא תקציב בוטני. שזה משהו, גם כמאמנת עסקית, אני יכולה להגיד שלקחת בחשבון כל מי שפותח עסק חדש, לפחות בשנה הראשונה, קחו בחשבון בין 1 ל3, לא להרוויח, צריך רזרבות. בדיוק. אז כן, תודה לאל, השכלתי לשמור כסף לבן ליום שחור בכל שנות ההצלחה שלי בעבודה, וכן היו לי את הרזרבות שיכולתי בינתיים לחיות מהן. יחד עם זאת, זה היה לי ברור שאני אעבוד בזה 24/7, בשירות השליחות שלי. כי אנחנו עצמאיות עם שליחות. בדיוק, 24/7. אנחנו חיות את זה. אני עבדתי ימים ולילות, לילות שלמים. רואים את קצה הקרחון, כמה זה הכל קלי קלות, אבל אני עבדתי ימים ולילות. אני עצרתי את כל החיים שלי ועבדתי רק בזה. כמובן, יודעת, הילדים שלי גם גדולים, וזה עזר לי מאוד שכבר
כן. לא צריך להחליף טיטולים. כן. התחלת בגיל המתאים. בדיוק. וכן, אני החלטתי מההתחלה, החלטה שהיא לא החלטה פשוטה, שהיא הייתה לי קשה מאוד. החלטתי שאני לוקחת כסף מנשים כדי להצטרף לסוכנות. ידעתי אבל זה לא דבר טבעי במודל העסקי, שמצטרפים לסוכנות צריך לשלם? לא מקובל. בסוכנויות המקצועיות והנחשבות, לא לוקחים כסף. יש הרבה סוכנויות שכן לוקחים כסף. אני, ביני לביני, לא רציתי להיות בסקציה הזאת של הסוכנויות שלוקחות כסף, כי יש להן... רגע, אבל אמרת שאת כן, אז מה המודל העסקי? אז הנה, אבל הבנתי ובחרתי כן לקחת כסף, ועד היום אני לוקחת כסף, והמחירים עלו, עלות ההצטרפות לסוכנות עלתה ככל שהזמן... מה זה כסף? עלות. עלות. כן. כסף זה נשמע, את יודעת, את לא לוקחת כסף, את נותנת המון. נכון. ואז גם הבנתי, כן, אבל בעולמות האלה של סוכנויות הדוגמנות, הסוכנויות שגובות כסף על הצטרפות, תמיד מין הרגשה כזאת, כאילו מה, יש עליהם דיבור לא טוב? בדיוק. ולא רציתי להיות באזור הזה, אבל, דבר ראשון, קודם כל הבנתי שאם אני עובדת יום ולילה, 24/7, במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, ואני לא מרוויחה כסף, יכול להיות שלסוכנות הזאת לא תהיה זכות קיום, כי עם שליחות אי אפשר ללכת למכולת. רק עם שליחות. עם שליחות בהתנדבות מלאה. אני חייבת, נכון. הסוכנות חייבת להרוויח כסף. מתוגמל. זה ביזנס. כן. זה ביזנס. כן. ביזנס צריך להרוויח כסף. כן. אז עשיתי עם עצמי עבודה ופתרתי לעצמי את זה. לקחת יועץ עסקי לזה? כן, לקחתי ממעוף. יועצת עסקית, כן. יפה. ככה. זה עוד היה בשלהי הקורונה, ומיד שפתחתי את הסוכנות לקחתי יועצת, כי אמרתי, יש לי מחשבות, אני לא יודעת איך... יפה. כל מיני דברים שזה מחשבות שלי בראש, זה כמו ללכת לפסיכולוגית. להגיד לה, אני חושבת ככה, ואני חושבת ככה, ואני מתלבטת, ואני לא יודעת, והיא עושה לך סדר בעניינים. נכון. אז בשבילי זה היה פסיכולוגית לעסקים בשבילי, מסובסד ממעוף נהדר, יש שם יועצות עסקיות נהדרות, אז כן, עשתה לי סדר בראש, והבנתי שמקור הרווח העיקרי שלי בשנים הראשונות הולך להיות דמי עלות ההצטרפות לסוכנות. זו עלות חד פעמית? זו עלות חודשית? עלות חד פעמית כמובן, והן מקבלות גם המון בתמורה. המון, הערך שאני מביאה זה א', הגשמת חלום. ב', כמובן יום צילום עם עידו לוי, שהוא צלם מספר 1 בארץ, הוא גם מצלם נשים מדהים, יודע לצלם נשים. ומאפרת וסטייליסטית. ומאפרת שיער, ואני בוק מלא, ואני בליווי שלי מלא, כל רגע, כל דקה, ממש ליווי מלא שלי. מקסים. אחר כך אני פותחת דף דוגמנית באתר הסוכנות, ואני יושבת כל היום ועושה... לדחוף אותה. שיווק, פרסום, יחסי ציבור, עובדת בזה. זה שבאתי לפה וזה שאני תמיד אוהבת לבוא לפה, כי את חברה שלי, נשים את זה רגע בצד. כן. מבחינתי, זה שבאתי לפה... עבודה. עבודה. עבודה לכל דבר. אני לא עובדת עכשיו. ברור. אני עובדת. ברור. אני משווקת את הפעילות שלי, את הביזנס שלי, ואני מקדמת את השליחות שלי, וזה הכל מתחבר, מסונכרן בצורה... בדיוק כירורגי. זה מה שיפה בזה. אבל עבודה. לפני 3 שבועות נסעתי לירושלים, התראיינתי בערוץ הכנסת, יום עבודה. נסיעה לירושלים, להתראיין בערוץ הכנסת ולחזור הביתה, יום עבודה. לגמרי. הרעיונות האלה, אני כמובן עושה את זה ללא כן. הרווח שלי זה הקידום והשיווק של הסוכנות והעבודה ברשתות החברתיות, שכל יום לפחות שעתיים אני עובדת בזה, מקדמת. בטירוף מציפה את הרשתות. אז בסוף, הן משלמות על כל... את צריכה פודקאסט משלך, זה ברור לך. נדבר על זה. ובסוף, אבל היופי, כן. שהמיוצגות שלי מחזירות את ההשקעה. יפה. זה לא כולן, לא כולן, אבל אלה שמצטרפות עכשיו אני בדיוק בתהליך של צירוף 10 מיוצגות חדשות לסוכנות, אני תמיד אומרת, האמת, מפה אני הולכת לפגישה בבית קפה, 1 על 1 עם מועמדת, כן, כי נעשה את הפגישות בהיכרות. בפינצטה אני בוחרת אותן. כן. מתוך, בחצי שנה האחרונה קיבלתי 17 תפסי הגשת, 700 תפסי הגשת מועמדות. וואו.
עשיתי מיונים פנימיים, מצאתי 30 שמעניינות אותי. רק זה עבודה בפני עצמה. אני חודשיים יושבת על מיונים של 700 טפסי הגשת מועמדות. את one woman show, אה? כן, אני עושה הכל לבד. one woman show. הכל. one woman fucking show. הכל. היחיד שאני מחזיקה על פיירול זה המנהל חשבונות שלי. ויש לי את היועצת המשפטית של הסוכנות, דוקטור עורכת דין שאני רופאה תותחית, שאם צריך משהו, את יודעת, אבל זה לא פיירול, זה, את יודעת, נקודתי. כן. היא עשתה לי את החוזים, ואם אני צריכה להתייעץ משפטית, יש לי אותה, היא היועצת המשפטית שלי. חשוב כל בעל עסק שיהיה לו את היועץ המשפטי שלו. מאוד חשוב, מאוד חשוב. אבל אני אוהבת לעשות, אני אוהבת כל כך את מה שאני עושה, זה אהבה, זה תשוקה, בגלל זה התחלתי. עם התשוקה. תשוקה. וכששאלתי אותך לפני השידור, שאלתי אותך, תני לי איזשהו טיפ עסקי, אז מה הטיפ שנתת? את זוכרת את הציטוט? של לס בראון? כן, אני אקריא לך, כי העתקתי. כווני לירח, אפילו אם תחתיאי, את תנחתי בין כוכבים. אוי, זה משפט נהדר. ציטוט של לס בראון. נכון, פשוט נהדר. כי מה? כי... תראי, אני אגיד על עצמי, אני מכוונת לירח. אני מתכוונת לכבוש את העולם, לא רק את הארץ. יש לי שיתוף פעולה עם סוכנות בינלאומית בגרמניה, נקראת אלב מודלס. זו סוכנות מדהימה שמייצגת רק דוגמניות ודוגמנים מבוגרות ומבוגרים. אז גם הם עושים את זה, וואו. כן. יש איתם שיתוף פעולה. אז יש עוד. הם החתימו 2 מיוצגות מהסוכנות שלי. איזה יופי. הילה יופי ואלני שמיר שם טוב, שמיוצגות חדשות שלי. אני חיברתי אותן לסוכנות. וואו. הם החתימו אותן בסוכנות בגרמניה. אין לי ספק בכך שהן הולכות לככב בקמפיינים באירופה. אז תגידי לי רגע, אני יפה, נכון? נכון. אני פרו-אייג'ינג, נכון? נכון. אז למה את לא מקבלת אותי? בגלל שאני 1.61 מטר. בדיוק. מה זה קשור? אז אני אסביר לך מה זה קשור. אני אסביר לך. א', לצילום הייתי, וגם דגמנתי על מסלול. אוקיי, אז אני אגיד. אני מבקשת תמיכה מהקהל. אז אני אגיד לך. תראי, בסופו של דבר, לתעשיית האופנה יש לה חוקים משלה. אני, את יודעת משפט באנגלית, you have to choose your battles, your wars. את צריכה לבחור את הקרבות שלך. כן. אני בחרתי את הקרב שלי. הקרב שלי הוא פרו-אייג'ינג. הוא לקחת, הוא אייג' דייברסיטי. הייתה מהפכת בודי דייברסיטי. בדיוק. עם כל הדוגמניות של הסייז פלוס. ואני מובילה... גם על גובה, יש דוגמניות גם גמדות. נכון, אבל אני לא מכווננת לשם. אני לא מתעסקת בזה. תעשיית האופנה, מעצבי אופנה, מעצבות אופנה. אז את בוחרת אותן גם לפי גובה? מינימום 1.70 מטר. איי. נגיד, לדוגמה, הסוכנות בגרמניה... על 9 סנטימטר? כן, זה המון. ככה הפלת אותי? הפלתי אותך. אבל אני יכולה להיות על עקבים. נדבר על זה. פלטפורמות. נדבר על זה. אני לא מתעסקת בזה. הם טוענים... בעיצוב אופנה טוענים... כן. שהבגד גם בצילום וגם במסלול נראה יותר טוב על גבוהות. אני לא מתעסקת בזה. גם עד היום אמרו שנראה יותר טוב על חלקות בפנים. נכון, אבל אני בחרתי. אני מתעסקת רק... You chose your battle. זה לא, ה-battle chose me. אני מתעסקת, אני מחודדת, אני כמו חץ שלוח, אני מחודדת. אני לא רואה מכשולים, אני לא רואה הפרעות, אני לא רואה, אין מכשולים. אם יש מכשול, אני נותנת גם בעיטה כזאת. בעיטה קטנה. סלעים, את כמו מעיפה את שבהתחלה הסלעים. התחלתי עם עט מקוש טוריה וקלשון. כן. היום זה כבר בעיטה קטנה. כל הפרעה הכי קטנה, כל זה, זה כמו זבוב טורדני היום, ככה. שמי, תותחית, מה אני אגיד לך? תודה. אז לקראת סיום, אנחנו כבר עברנו את הזמן של הסיום, לא נורא, אז תהנו עוד קצת. אז אני רוצה לקראת סיום, להכתיר אותך לרוקנרוליסטית של העסקים. ובתור אחת שכזאת, שאלון קצר וקבוע. לא לחשוב הרבה, מיד לענות. הטיפ החשוב ביותר שלך? לא לפחד מהפחד. מה החלום העסקי שאת מריירת עליו ועוד לא מימשת? אני מממשת אותו לכבוש את העולם, לייצא יופי ישראלי בוגר עם סימני גיל לכל העולם, שיראו איזה יפות מהממות מבוגרות וזקנות יש במדינת ישראל. מה תגידי לאלוהים בשנייה הראשונה שתגיעי לשער שם למעלה?
הצחקת אותי. מקסים, מקסים. אז וואו, תודה רבה. תודה רבה, סמדר. בואי, לכבוד הסיום, איזה מוזיקה נשים? נשים טנטרה לב של די.ג'יי שלקה. יאללה. נראה לי זה יכול מאוד להתאים לנו. גם מוזיקה טובה לצוגות אופנה, אבל תודה. הנה, סמדר כבר רוקדת. אז תודה רבה, סמדר. סליחה, את יודעת, אני מוזיקה, אני שומעת, גמרנו. תרקדי, הכל טוב. עוברת למחוזות אחרים מיד. נכון, את יכולה לרקוד וגם לדבר. תודה שהזמנת אותי, כיף גדול. כיף גדול. ואני ממליצה לכולן, מזמינה את כולם לעקוב ברשתות החברתיות. העמוד של תנועת פרו-אייג'ינג בישראל, נקרא פרו-אייג'ינג by סמדר גנזי בפייסבוק. קבוצת הסוכנות פרו-אייג'ינג מודלס. באינסטגרם pro-aging_models. ותעקבו אחרינו, תחזקו אותנו. ואת כל הלינקים האלה אנחנו נעלה בדיסקריפשן, בתיאור הפרק, אז תעבירי לי אחר כך את כל הלינקים מסודר, ותוכלו למצוא את סמדר, וליצור קשר ולהגיש מועמדות, ולפרגן, ואם אהבתם את הפרק, לכתוב לסמדר, לכתוב לי, לכתוב משוב, גם אם אתם באנטי-אייג'ינג, נשמח לשמוע אתכן, גם נכון? כקונטרה. מותר הכל. בסדר. אז תודה על פרק 60. 60 זה מספר חגיגי. יפה. יצא לנו טוב. תודה לפרק הזה עם סמדר גנזי, מייסדת ומובילת תנועת פרו-אייג'ינג וסוכנות פרו-אייג'ינג מודלס. גם חברה יקרה שלי וחברתי למסיבות, שמחה וריקודים. ולא משנה בנות כמה אתן, תמיד תמשיכו to rock and roll. תמשיכו לחשוב על חזון שהופך לעסק של ממש, כמו שסמדר עשתה, ומשפיע על כל כך הרבה אנשים. אז שוב תודה, פעם אחרונה, סמדר, היה לי העונג, מקווה שאתן לקחתם כמה כלים ותובנות מסמדר בפרק הזה. נהניתם מהפרק? החכמתן? רוצים עוד מזה? אז אתם יודעים. תקפידו להירשם לפודקאסט, לעשות סאבסקרייב, ללחוץ על עקוב, וממש חשוב לנו שתדרגו אותנו. אנחנו בכל הפלטפורמות הגדולות, ספוטיפיי, אפל וגוגל פודקאסטים, וגם לעקוב אחרינו בפייסבוק, אינסטגרם, לינקדאין, אפילו טיק טוק. אם תרצו לקבל הודעות בקבוצה השקטה שלנו בוואטסאפ, על כל פעם שעולה פרק ודברים מעניינים, אז כל מה שאתם צריכים זה ללחוץ על הלינק בדיסקריפשן, בתיאור הפרק, כאן למטה, והופ, אתם בפנים, כדאי לכם. אז גם הרבה פעמים אתם כותבים לי במייל, אז אם אתם חדשים גם, וגם ותיקים, קהל, אתם מוזמנים לכתוב לי, שיניתי את כתובת המייל, לפaz_supercast.co.il. אתם יכולים לכתוב לי גם בקבוצת הרוק'נ'רול של העסקים. אז עד לפעם הבאה. תמשיכו להגדיל את העסק שלכם, ובעיקר להתנהל איתו בין ה-rocks and rolls. לא להיבהל, זה חלק מהחיים ומחיי כל עסק. ולסיום, אני מזכירה לכם, אין כאן התייחסות לסגנון מוזיקלי מסוים, אלא לסגנון של מוזיקת החיים, עם העסקים שלכם, שאתם בוחרים לחיות ולנהל. כי בעיניים שלי, rock and roll זה הסלעים והגלגולים, זה המכות והניצחונות שאנחנו חוטפים, זה העליות והנפילות שאנחנו מתוזזים ביניהם. ככה זה בחיים. המוניטור הזה של העליות והנפילות, זה מוניטור של בן אדם חי, נכון? אז בסוף, כשאנחנו בוחרים לנצח, מה זה אומר? זה אומר להמשיך ולרקוד את הרוק אנד רול של העסקים. הבנתם? תתה! See you next episode. יעני, נתראה בפרק הבא. צ'או במבינוס. אלופה. הרוק אנד רול של העסקים. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים.